אבל. אנחנו לא היינו. זה גם מפלגה. זה היינו, זה היה. אורה לא היינו, נכון, לא היינו בקורונה. שבוע. יופי, יופי. יאללה, מנסה. סוק, סוק, יותר עדיף. איזה מסירה. מה יהיה? בנות, לשמור! בנות, שמירה, קדימה! יופי, קדימה! יופי, פזי, יאללה! לא נורא, לא נורא, קדימה! כל אחת את שלה, קדימה! תעלו, קדימה! יש! תודה פרושת, תודה. יופי, יופי, יופי תנועה, יופי מנסה, יופי, יופי. אוי, זה לא נורא. מה זה הגלגולציה הזאת? בנות, לשמור, קדימה, יופי גילי, טוב מאוד, יאללה, צור. בנות, לשמור, קדימה. לשמור, נתעורר, קדימה. אוקיי.
יופי, יופי, מנשה, מתרכז, קדימה, יאללה, תחום לסודר, זכות פה. יופי, יופי. איזה אחוזים היום, אה? בנות, לשמור! להתמקם נכון, קדימה! לשמור, לשמור! אני אקח את הריבה עוד עכשיו, אני לא תקנה. יאללה, מנשה! מה זה? מה זה? בנות, תתמקם! קדימה, תזוזו כבר! וואי, בעונשין, אנחנו נצחים אותם בעונשין. ללכת על הסל כבר! תאיימו על הסל! בנות, כל אחת את שלה, קדימה! נעמה, תשאי עליה! לשמור, לשמור! יופי, לשמור, יופי, יופי, טוב מאוד! תתעוררו כבר! תעצור אותנו!
הלאה, שלנו, שלנו. כן. ועל מה? לשמור, לשמור, יופי, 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 טוב מאוד. קדימה, קדימה. יאללה, קחת קצת, קדימה. חול כדור, חול כדור להגנה, יופי. לחפש מסירה, קדימה. מה זה? יופי, יופי, טוב מאוד. יופי. יופי, יופי, יופי. וואו. יופי. שמירה טובה, בנות, יופי. יופי, יופי. מי קלה? רמה קלה את השנייה? פז. יופי בנות, לשמור. לא לתת, לא לתת סל! טוב מאוד, בסדר גמור. יופי, יופי, יופי. טוב מאוד. יופי שמירה, בנות, מצוין. Thank you.
הגיעו הרבה אוהדים היום ביתים. בטירוף. אתה רואה, נהנו לקריאתך. יאללה מנשה, יאללה. בנות, תביאו את הכדור. מטורפים היום בעונשין. מי שומר עליה? עלי! לא לתת! יופי תנועה!
לחיות על הסל. צעדים. לא לתת! יופי בנות, כל הכבוד, קדימה, לשמור. אין סל, אין סל! יופי אלה! יופי לולי! לא לתת! לא לתת! לכי, לכי לה! יופי לולי, קחו את הכדור, לאיים על הסל. מה? כדור, מבקש כדור אליו. לא? צעדים. קדימה, להתעורר! יאללה, אני מבקר את המכונה, יופי! יופי, איזה תנועה! איזה יופי! יופי! Thank you.
כמעט סל עצמי. כן. אז תיתן לאמא, תיתן לחבר'ה שם, מאחוריי. יופי של שירה, יופי של שירה! יופי, יופי! ניר, לך אליהם. מאחוריי, לך להורים, תן להם. יאללה, תשובה, תשובה, קדימה! יופי! לעזור לה! יופי! היי, לא נורא. בנות יופי, טוב מאוד, בת! בואו לעזור, יופי. יופי! וואי! יופי של הגנה, שחר! יופי, יופי של הגנה! יופי! עוד פעם! הגנה, הגנה! בנות, תשמור, כל אחת את שלה, קדימה. גו, גו, גו! לא נורא, לא נורא. ולאלה נכנסת למשחק. נתת, ניר? ניר, נתת? מה? כן? טוב, תיתן לה אדווה, אדווה, אמא של ליבי. לא לתת! קחו את הכדור, יופי! לאיים על הסל! לרז. רב, מה היה? מה קרה לך? נתתי כבר לכולם. לרז. תן לו, תן לו. מנשה, קדימה, להמשיך את התקופה. טוב מאוד. יופי, מה? למה, למה, למה? יופי, למה? יופי! לא נורא, יאללה, לא קרה כלום, קדימה.
יופי של שבירה, יופי רב, מצילה! טוב מאוד! שופט, היה שם מקום, זה לא מקובל. יופי! יופי רמה, מצוינת! יופי מנשה, זה מתנצח, יאללה! יש! כל הכבוד! צעדים. יופי, לא עוברים אתכם. יופי, נעמה. חמש שניות! נהדר. הפגל הבאה במזרח הניבה בתור סייף סופרת מזרדות מה זה היה? הוא לא יקדרר, הוא לא יקדרר, הוא לא מקדרר, אין פעם אני אשחק. יופי! מקדרר? יופי של כדור, בסירות! כל הכבוד! יופי, בנות מנשה! אתה לא עושה את זה, עזוב את זה. יופי, יופי. יופי, יופי. לא, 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 לא. יופי, הגנה. הגנה, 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 הגנה. יופי, יופי, כל הכבוד. יופי, יופי. רגע, צילום הזה. יופי. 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 יופי.
בנות. איי, איי, איי. יופי, יאללה, לרדת להגנה. לשמור כל אחת את שלה, קדימה, סדר. יופי גילי, יופי טופן. אורי באון, יופי. תחפש מסירה, קדימה. יופי שיר, לך לסל. Thank you.
קדימה לולי. יש עוד 4 דקות, יאללה. היי, מי זה היה? יואי, כמעט. קחי אותה, הופה. אין הרבה זמן. יופי של מסירה. בנות, יופי של שמירה, טוב מאוד, מצוינות, יופי, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. אז זה לא פה. יופי נעמה, יפה מהמצחקים. דאבל. יופי של כניסה. אוי, לא נורא. חפש מסירה. יופי. היה וויל צ'מברליין לפני זה. יופי, הקדמת. היה מג'יק, היה וורפי. יופי, הזמן. לפני שבוע זה לא המשחק. מה, החיים המודרניים זה לא שקר, ארבע היו מגיעים הביתה. שש, שש, תקשיב, עשרה לשש הם יקבלו בבית, מהבוקר, ושש מהם. טוב מאוד, לא נורא, פאזי. חזי! הבכי יבוא. מזכי עליך הבכי. מה?
יופי עצמם. כל הכבוד לשתי הקבוצות. Thank you.